שאני רואה אתכם השתבח שמו לעד. אני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איך עם כזה עדיין בגלות? לראות אתכם, לראות את הקהל הקדוש שנמצא בחוץ, איך אמר הרב, הגלידה שלכם זה ריח ניחוח אישי להשם, שאתם אוכלים ושמחים, השתבח שמו לעד. ריבונו של עולם, זה עם שמגיע לו גאולה. מה זה המתוק שלי? שבת אבדה. מי שנאבד לו אוזנייה, יש פה אוזנייה, חברת, וואלה, לא יודע איך קוראים את זה, יש פה אוזנייה. אחים יקרים ואהובים שלי, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב שמלמדים קו זכות על ישראל, כמה בורא עולם אוהב שאנחנו אוהבים אחד את השני. אני מתחיל את השיעור ואומר לכם, הריני מקיים מצוות עשה מהתורה של ואהבת לרעך כמוך, והריני אוהב כל אחד מישראל כנפשי ומאודי, במיוחד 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 עם קדוש. ביום העצמאות, מצוות היום זה לסובב את המנגל, את הכבדים, את הקבבים, את המרגזים, ואתם פה השתבח שמו לעד, מסובבים שיעורי תורה, חניות פה מלאות, כל העיר פקוקה, כולם נקבצו בהולך, בשביל מה? לשמוע דברי אלוקים חיים. אשריכם ואשרי חלקכם לחיי העולם הזה וחיי העולם הבא. אחים יקרים ואהובים, יום העצמאות זה יום שבו הוכרזה מדינת ישראל. יש אומרים שזה תחילת הגאולה, וכנראה שבאמת כך האמת, שיש פה איזו התחלה של ניצנים של תחילת ביאת גואל צדק, אבל הגאולה לא תושלם עד שאנחנו, אחים יקרים שלי, לא נלמד לאהוב אחד את השני, לכבד אחד את השני, לרצות בטובת אחד של השני, בדיוק כמו העיניים שלכם עכשיו, שהעיניים שלכם טובות, שאתם עכשיו יושבים פה ומאוחדים ושמחים, אוהבים אחד את השני, זו הדרך להביא את הגאולה. אני רוצה ללמוד איתכם ביחד, אחים יקרים ואהובים שלי. כשאדם רוצה ללמוד, לדעת לנהוג על רכב, הוא צריך רישיון נהיגה, נכון? אדם רוצה עכשיו לדעת לעשות סיבובים באוטו, הוא צריך מורה נהיגה שילמד אותו. תלמד אותי איך להסתובב, איך לאותת, מתי לתת, מתי לקחת, מתי לעשות. זה רישיון נהיגה. אדם צריך להתחתן עם אישה. מה יותר מסובך, להתחתן עם אישה או לנהוג על רכב? חד משמעי, אה? להתחתן עם אישה יותר מסובך מאשר לנהוג על רכב. למה מדינת ישראל לא מחייבת בן אדם שרוצה להתחתן להוציא רישיון נהיגה? תוציא רישיון שאתה יודע להסתדר עם אשתך. הוא צריך לעשות וינקר כל היום, אתה אומר. כל היום צריך להוטט, כל הזמן צריך לזה. למה כשבן אדם רוצה להיות אבא לילדים, הרי להיות אבא לילד, לחנך ילדים, זה יותר קשה מלנהוג על רכב, על טרקטור, על מטוס. למה כשבן אדם רוצה להיות אבא לילדים, לא מבקשים ממנו רישיון להורות, רישיון נהיגה? אתה יודע לנהוג לגדל ילדים? באותה מידה בדיוק, כשבן אדם בא אליך שלא הניח תפילין בחיים שלו, ואתה אומר לו, ידידי ואהובי, אתה צריך להניח תפילין כל בוקר, אז הוא ישאל אותך שאלה, תלמד אותי איך להניח תפילין. לא ייתכן שאתה תבוא, תגיד לבן אדם, בוא תניח תפילין כל בוקר, והוא לא יודע להניח תפילין, ואתה לא תלמד אותו. ואהבת לרעך כמוך. איך מגיעים לאהבה? מהי אהבה? שתי שאלות יש פה. קודם כל, מה זו אהבה? מתי אני מרגיש שאני אוהב אותך? זה א', מתי אני מקיים את המצווה הזו של ואהבת לרעך כמוך? וכתוב בתורה, דרך אגב, ואהבת לרעך כמוך אני השם. מה זה ואהבת לרעך כמוך אני השם? בין אם הוא מטיב לך, בין אם הוא מרע לך, בין אם יש לו פרצוף של בן אדם מתוק, בין אם יש לו פרצוף של בן אדם מעצבן, בין אם הוא בן אדם חכם, בין אם הוא בן אדם טיפש, בין אם הוא מתקלח 3 פעמים בשנה, יראה כל זכוכה, הוא מקיים מצוות מקלחת, בין אם הוא מתקלח כל יום. יש אנשים, אתה לא יכול לשבת לאדם, יש לו ריח, ישתבח שמו לעד,
והקדוש ברוך הוא אומר לך, ואהבת לרעך כמוך. יש אנשים במקווה לא מתקלחים ונכנסים למקווה, איזה מעצבן זה. איך אני אוהב אותו? תראה הבן אדם פרזית, השתבח שמולה, נכנס עכשיו למים ולא, ולא מתקלח לפני המקווה. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, רבותיי היקרים ואהובים, לאהוב כל יהודי בעם ישראל. ואתה יודע במי זה מתחיל? באשתך. אתה יודע כמה אנשים חיים עם האישה שלהם, ולא, אין שם אהבה, הם מסתדרים ביחד. חיים ביחד. זה יורד עליה, היא יורדת עליו, אתה כזה ואתה כזה, והיא כל הזמן מקסחת אותו, והוא מקסח אותה. וברוך השם, עד שעושים איזה הפסקת אש פעם בשבוע שהילדים מגיעים, זו אהבה? זה מה שהשם יתברך מצווה עלינו? לאהוב אחד את השני? לכבד אחד את השני? לשמוח בשמחת אחד של השני? רבותיי היקרים והמתוקים, אני רוצה ללמוד איתכם נושא מאוד חשוב, וזה מה שיביא את הגאולה. כל מי שרוצה ברכה במעשה ידיו, כל מי שרוצה הצלחה במעשה ידיו, חייב שיהיה אצלו שלום. המשנה בעוקצין אומרת, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל יותר מהשלום, שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. גם בברכת כהנים, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. הקדוש ברוך הוא אוהב שלום. יש שלום, יש אהבה, הקדוש ברוך הוא נמצא שם. כשהקדוש ברוך הוא אצלך בבית, כל הברכות בבית, כל ההצלחות בבית, כל השמחות בבית. כשאין שלום, הקדוש ברוך הוא מסתלק משם. כשהקדוש ברוך הוא מסתלק משם, לצערנו הרב, אין שם לא ברכה, אין שם לא הצלחה, אין שם כלום. כשיש שלום, יש אהבה. אז קודם כל, אני רוצה להסביר רבותי היקרים, שני סוגי אהבה שחשוב מאוד שנדע. יש בן אדם שאוהב אהבה שתלויה בדבר. אומרת, כך אומרת המשנה במסכת אבות. יש אהבה שתלויה בדבר כמו אמנון ותמר, ויש אהבה שלא תלויה בדבר כמו מי? דוד ויונתן. מה זה נקרא אהבה שתלויה בדבר? מה זה נקרא אהבה שלא תלויה בדבר? גבר שאוהב את אשתו בגלל שהיא אישה יפה, בגלל שהיא אישה שעושה לו גונדי טעים, עושה לו קוסקוס טעים, עושה לו מפרום, עושה לו קוגלה, עושה לו אוכל טעים, משתבח שמו לעד, דג מרוקאי ככה משובח, והוא אומר, אך, יש לי אישה עם הדג מרוקאי הכי טעים במדינה, יש לי ככה וככה, זה לא נקרא אהבה. כמו שדייג, אוהב דגים או לא אוהב דגים? לא, ג'ונם, זה לא נקרא אהבה, אוי ואבוי לאהבה כזאת. זה אהבה, לוקח את הדג, נותן לו מכה על הראש, אחרי זה מפלט אותו, שם אותו על האש, זאת נקראת אהבה. דייג לא אוהב דגים, דייג אוהב את עצמו. רבותיי יקרים, אני חושב שפה פעם בשיעור מישהו קם ואמר לי, הרב, אני אוהב אותך. פה בבן זכאי. זה אתה היית? אתה היית. שנה שעברה. אז אני כל שנה מדבר על הנושא הזה, כי זה נושא שהוא... אני קצת מנסה לשנות, אבל יש פה שאלה, באמת שאלה יפה. אתה נראה לי שאתה אוהב אותי אהבה שלא תלויה בדבר. אבל יש אנשים שאוהבים אהבה שתלויה בדבר. אהבה שתלויה בדבר לא נקראת אהבה. למה אהבה שתלויה בדבר לא נקראת אהבה? אהבה שתלויה בדבר זה אהבה שברגע שמסתלק הדבר, מסתלק את האהבה. אמנון אהב את תמר בגלל שהייתה יפהפייה. יפה ותמה. הייתה באמת אישה מאוד יפה. ואמנון חשק בה. היה לו יצר הרע. הוא רצה את ה... היה לו את האהבה אליה. מה שאנחנו קוראים אהבה, לאחרים זה נקרא תאהבה. אנחנו מחפשים אהבה אמיתית. אני לא רוצה שתאהבו אותי בגלל שאני מדבר יפה. אני לא רוצה שתאהב אותי בגלל שהשיחות שלי נעימות לך. אני לא רוצה שתאהב אותי אהבה כזאת. אתה יודע למה? כי אם חס ושלום אני יום אחד אגיד משהו שלא כל כך מתאים לך באוזן, אתה תפסיק לאהוב אותי. זה נקרא אהבה שתלויה בדבר. אם אני עכשיו אגרום לך לאהוב אותי בגלל שאני יודע לספר בדיחות יפות, או בגלל שאני יודע לשעשע אותך ולתת לך מצב רוח טוב, יש אחד אומר לי, הרב, אני שומע אותך, אני מתמלא במצב רוח. ואותו אחד אמר לי, הרב, יום אחד ביאסת אותי, הורדת לי את כל המצב רוח. איזה אהבה הזאת, מה זה? ככה אוהבים, ג'ונה, מה זה? יום אחד אני... יש אחד באמריקה, יש לו תמונה שלי. תמונה שלי בבית. ואשתו סיפרה לי, הרב, אתה לא מאמין. הוא תופס קריזה, הוא מוריד את התמונה. אחרי שבועיים הוא שומע אותי עוד פעם, מתאהב בי מחדש, תולה את התמונה. אחרי זה עוד פעם שומע איזה שיעור, לא יודע מה אמרתי בהלכה, איזה משהו שלא מוצא חן בעיניו, מוריד את התמונה.
יש לו שם יויו, יש לו שם כל פעם, עולה, יורד, עולה, יורד. איזה אהבה זאת? מה זה? בשביל מה? אתה אוהב אותי או לא אוהב אותי? מה זה האהבה הזאת? זה האהבה שתלויה בדבר. אחים יקרים ואהובים, יש אחד אוהב את אשתו, יום אסל, יום בסל. יום דבש, יום בצל. יום אחד, אתה אומר שזה מצב טוב. יש אחד שבוע שבוע, יש אחד יום אחד בשנה, יראה כל זכוכה, יש שלוש פעמים בשנה. ויש אחד שאוהב את אשתו כל השנה כולה. תשמעו מתוקים שלי. אני עושה מזה קצת בדיחה וקצת מצחיק, אבל צריך לדעת, נשמות תאורות שלי, אני חייב לאהוב אותך באש ובמים. אתה יודע מה זה באש ובמים? בלמעלה ובלמטה. ביום שאתה בא לשיעור שלי, וביום שחס ושלום תחליט לא לבוא לשיעור שלי. אני חייב לאהוב אותך אהבת אמת, ואהבת לרעך כמוך אני השם. אתה חייב לאהוב את אשתך גבר יקר, ואני מבקש מכם בכל לשון של בקשה. מי שעדיין לא מרגיש שהוא אוהב את אשתו אהבת אמת, זה הזמן לשנות. זה מעכב את הגאולה. הגאולה שלנו הייתה בגלל שנאת חינם, והגאולה של... סליחה, החורבן הבית היה בגלל שנאת חינם, והגאולה שלנו תהיה בגלל אהבת חינם. זה שאני לא אוהב את, חס ושלום, שבן אדם לא אוהב את אשתו, שהיא לא יודעת להתנהג אליו בצורה מכבדת כל כך, זה אומר שהוא אוהב אותה אהבה שתלויה בדבר. והאהבה כזאת היא בסופו של דבר סופה בטלה. ואתה רואה אנשים שבגיל 60, בגיל 70 מתגרשים ונהפכים להיות שונאים אחד את השני. אותה אהבה שהייתה מקודם, כמו אמנון שאהב את תמר, רצה אותה, ויאהב אמנון את תמר, רצה אותה מאוד מאוד מאוד, חשק בה. בסופו של דבר, כשהיא סירבה לו והיא עשתה לו גם, ציירה אותו מאוד, בסופו של דבר, וישנאה אמנון. אותה אהבה שהייתה מקודם ויאהבה מאוד, נהפכה להיות לשנאה אחת גדולה. איך בן אדם אוהב נהפך להיות אויב? איך בן אדם שאוהב עם אהבה גדולה בלב נהפך להיות חס ושלום בן אדם שונא? רבותיי יקרים, נשמות תאורות שלי, יש משהו יותר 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 חמור. מה? השאלה היא איך הקינה הזאת מגיעה, זה השאלה. נכון, השאלה היא, אבל השאלה איך פותרים את זה? זה השאלה. אנחנו צריכים לפתור את זה. צריך לפתור את זה, ג'ונה. זה, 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 זה נכון שאתה, מה שאתה אומר, שהקנאה, בוא אני אשאל אותך, איך קוראים לך מתוק? דניאל היקר, תשמע מתוק שלי. זה שאלת המיליון דולר. שאלה קשה מאוד. קנאה, אתה צודק. קנאה וגאווה מביאים את האדם, מוציאים את האדם מן העולם. השנאה, הקנאה והתחרות, מוציאים את האדם מן העולם. נשמות תאורות שלי, הוא הזכיר לי נקודה חשובה. איך אני מצליח לנקות את הקינה מהלב שלי? איך? איך אני מצליח? תראה, בוא נהיה אמונה, יפה מאוד, זו התשובה. איך? קינה זה דבר טבעי. מה זה טבעי? אדם אוהב, מסתכל על מה שיש לחבר שלו, במיוחד, אתם לא כאלה, אתם נראים לי צדיקים, אבל יש אנשים שחיים באינסטגרם, בכל המקומות האלה. הוא אף פעם לא מסתכל מה יש לו, הוא מסתכל מה יש לאחרים. לאן הוא טס, איזה מכונית יש לו, איזה בית יש לו, איזה משפחה יש לו, איזה ילדים יש לו, איזה בגדים יש לו, איזה חולצה הוא קנה, עם תנין, בלי תנין, עם חתול, בלי חתול, כל מיני דברים כאלה, מסתכל על דברים אחרים. ובמקום להסתכל על האישה היפה שיש לו בבית, על הילדים המתוקים שיש לו בבית, על המשפחה היפה שהוא בנה בחיים שלו, הוא מסתכל על משפחה של מישהו אחר. נשמות תאורות שלי, מי שיש לו קינה בלב לא יכול לאהוב, לא יכול לאהוב. אני מפציר בכם בכל לשון של בקשה. יש נקודה אחת שתהפוך אתכם לאנשים מאושרים, שתהפוך אתכם לאנשים אוהבים. משפט אחד, אם תקיימו את מאמר חז"ל, אני הקטן אומר לך, לעולם לא תענה קנאה על לבך, ואתה תמיד תראה מעלת חברך ולא חסרונותיו. אתה תפרגן לכל אדם. יקוים בך הכתוב, טוב עין הוא יבורך. מה זה טוב עין הוא יבורך? טוב עין, אדם שיש לו עין טובה, שמסתכל עליך דניאל ואומר, הלוואי דניאל יצליח, הלוואי דניאל יסגשג, הלוואי כל אחד ואחד מכם יהיה מולטי מיליונר. לא מיליונר, מולטי מיליונר.
הלוואי, אני עכשיו אברך אתכם ברכה, אולי זה יתפוס. אני כל מקום שאני מגיע אני מברך, אבל אל תשכחו להגיד וכן לאמור. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, אהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את כל הקהל שנמצא עכשיו פה בבן זכאי, שהיום בלילה יעבור לכם לחשבון הבנק של כל אחד ואחד 300 מיליון דולר מזומן. בטח, ג'ון ג'ון, ודאי. אז קודם כל, אתם צריכים לדעת, רבותיי היקרים, רגע, יש כאלה שהברכה אצלהם לא תופסת. אצל מי הברכה לא תופסת, רבותיי? מי שלא מאמין. גם מי שאין לו חשבון בנק, הקדוש ברוך הוא ייצר לו חשבון בנק. יש כאלה שהברכה לא תופסת אצלהם כי אין להם אמונה בלירה. אחד בא אליי אחרי הרצאה, אומר לי, כבוד הרב, הבנקים סגורים, יום העצמאות, איך יעבור לי כסף לחשבון הבנק? אמרתי לו, אתה בדבח דיווני, אתה לא יעבור לך שקל אחד לחשבון. אין לך אמונת חכמים. מה אתה שואל שאלות על הקדוש ברוך הוא? הרב בריח אותך, תגיד אמן, תפתח את החשבון בנק ותראה שיעבור לך הכסף. מה אתה שואל שאלות? אתה צריך אמונה. אמונה צריך. אני רוצה, כתוב בגמרא, כל המתפלל על חברו, נענה תחילה. אל תשכחו לתת מעשרות, רבותיי. אל תשכחו לתרום למקום הקדוש הזה שאתם נמצאים פה עכשיו, לחזון עובדיה, וגם יביע עומר בבני ברק. כי בכל זאת, אתה יודע, גם כן זה. אבל ברעיון אני רוצה להגיד לכם משהו אחד מתוקים שלי, תשמעו. במידה והברכה תתקיים, מי יודע, אני מאמין, אני מברך מכל הלב. כתוב לברך את עמו ישראל באהבה. אני לפחות אהבה יש לי. אהבה. הברכה גם כן באה מהאישה, אבל על שנייה אחת לפני שנגיע לאישה, אני רוצה רגע באמת, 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 נקודה מאוד חשובה. אתם חושבים שאם יהיה לכם 300 מיליון דולר בחשבון הבנק, אתם תהיו עשירים? התשובה היא חד משמעית לא. יש רק אדם אחד בעולם, אחד ועוד כמותו, שהוא באמת עשיר, וזה איזו העשיר? השמח בחלקו. תשמעו מתוקים שלי. אני אגיד לכם משהו מאוד חשוב שקשור באהבת ישראל. אהבה יושבת על מקום אחד בלב. אם אתה אוהב את עצמך, אם אתה לא אוהב את עצמך, אתה לא תוכל לאהוב אותי. כתוב את זה מפורש בתורה. ואהבת לרעך כמוך. כלומר, אני השם. כמו מי אני אמור לאהוב אותך? כמו מי אני אמור לאהוב אותך? כמו את עצמי. איך השם שלכם תזכיר לי? דוד כהן. אני אמור לאהוב אותך, רבי דוד היקר, כמו שאני אוהב את עצמי. כלומר, אני צריך לחפש בעצמי מה אני אוהב בעצמי. אם אני אוהב את עצמי, אני יכול לאהוב אותך. אם אני לא אוהב את עצמי, אני לא יכול לאהוב אותך. אנחנו בדור, ותדעו לכם, אחים יקרים, תקשיבו לי טוב, אני אומר לכם אחד הדברים החשובים שתשמעו בחיים שלכם. שאנחנו אוהבים את עצמנו אהבה שתלויה בדבר. היום, הורים אוהבים את הילדים שלהם, לא כולם. לא כולם. דור קודם, אמא הייתה אוהבת את הבן שלה, בין אם היה בכלא חס ושלום, בין אם היה ראש ישיבה, כפרה על הילד שלי. הייתה אוהבת אותו כמו שהוא. היום אוהבים אהבה עם תנאים. אם הילד מצליח בלימודים, נשמה תאורה שלי, ילד חכם שלי, מתוק שלי, צדיק שלי. אם הילד רבה איתנו לבית הכנסת, זה ילד טוב. לפעמים שלא רוצה לבוא לבית הכנסת, ילד רע. זה נקרא אהבה שתלויה בדבר. אני לא רוצה שתאהבו אותי אהבה שתלויה בדבר. אני רוצה שתאהבו אותי אהבה שלא תלויה בדבר, כי אני אוהב אתכם אהבה שלא תלויה בדבר. אני לא רוצה שתאהבו את עצמכם אהבה שתלויה בדבר. יש בני אדם שלא הולך להם כלכלית, יורדים על עצמם. אפילו מקללים את עצמם. מה שנקרא, מבזים את עצמם. אני לא שווה כלום. מה אני שווה? אני לא מצליח בזה, ואני לא מצליח בזה, ואני לא מצליח בזה. זה האדם שאוהב את עצמו אהבה שתלויה בדבר. אדם צריך לאהוב את עצמו אהבה שאינה תלויה בדבר. אתה צריך להעריך את עצמך בטוב וברע. כמו שאתה אמור לאהוב אותי בטוב וברע. אם אני אגיד לך אני אוהב אותך בגלל שיש לך הרבה כסף, אני מבזה אותך. אם אני אבוא ואגיד לך עכשיו שאני אוהב אותך בגלל שאתה באת לשיעור שלי, אני מבזה אותך. אני צריך לאהוב אותך גם אם לא באת לשיעור שלי, גם אם לא, אם הלכת לשיעור של רב אחר, אני צריך לאהוב אותך. אסור לי להגיד אני אוהב אותך בתנאי שתעשה ככה וככה. אני אוהב אותך בכל מקרה. ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.
עוד מעט מותק, אני אענה לך בפרטי כי אני חייב, אין לי הרבה זמן וזה נושא. אתה שואל אם זה לא יביא את האדם לידי גאווה? לא, לא, לא. יש הבדל גדול בין גאווה, רבי דוד. רבי דוד שואל שאלה. כשאני אוהב את עצמי, מה זה אוהב את עצמי? בטוב וברע. זה לא יביא אותי לידי גאווה? התשובה היא ההפך בדיוק. ההפך בדיוק. אתה יודע מאיפה נובעת גאווה? מאיפה נובעת גאווה? מה זה גאווה? אני רק קודם כל אסביר מהי גאווה. גאווה זה שאני אומר שאני יותר טוב ממך. זה גאווה. שאני עכשיו בא ואומר, אני נותן שיעור יותר טוב מרב פלוני אלמוני, זו גאווה. כשאני אומר, יש לי כסף יותר ממך, חס ושלום, חס ושלום, אני לא אומר את זה, כן, שלא תחשדו בי, אבל אני רק דוגמה אני נותן. אני אומר עכשיו, אני יודע ללמוד יותר טוב ממך, חס ושלום, זה גאווה. כשאני אומר, אני רב ואתה לא רב, ואני מתנשא עליך, זה סירחון, זה גאווה, חס ושלום. מאיפה נובעת גאווה? אתה יודע, רבי דוד היקר והאהוב שלי, בשורש של הנשמה, מאיפה זה נובע בפנימיות של הנשמה? מחוסר ביטחון עצמי. תאר לך שבן אדם עכשיו יבוא יגיד לך, רבי דוד, אתה יודע כמה עולה השעון שלי? 100,000 שקל. אתה יודע, החולצה שלי? 5,000 שקל. אתה יודע איזה, התספורת שלי כמה עלתה? 1,000 שקל. איך אתה מאבחן כזה בן אדם? צריך פסיכיאטר, נכון? למה הוא צריך פסיכיאטר? בלי לצחוק עליו, כי הבן אדם הזה חוסר ביטחון עצמי. יש לו חוסר ביטחון עצמי. הבן אדם הזה כל הזמן מנסה להראות לכולם כמה הוא חכם, מנסה להראות לכולם כמה הוא צודק, כמה הוא יפה, כמה הוא עשיר, כמה הוא ככה וכמה הוא ככה. חוסר ביטחון עצמי. איזו העשיר השמח בחלקו, זה מקסימום ביטחון עצמי, אבל זה לא גאווה, אתה יודע למה זה לא גאווה? כי הוא יודע שכל מה שיש לו זה מעט השם יתברך. אתה צריך לדעת מה אתה שווה, אם אתה לא יודע מה אתה שווה, איך תצא לקרב? חייל שיוצא לקרב ולא יודע איזה רימון יש לו, איזה רובה יש לו, איזה כדורים יש לו, איזה RPG יש לו, הוא לא ינצח בקרב. אתה כל בוקר קם למלחמה נגד יצר הרע. כל בוקר אתה קם למלחמה נגד יצר הרע. איך תנצח את יצר הרע? אם אתה לא יודע מה אתה שווה. אם אני, בן אדם אומר אני אפס, אני כלום, אני לא שווה, אני חלש, אני מה אני, מה חיי, יצר רע מנצח אותי. ככה בן אדם חילוני, שבן אדם שלא שומר שבת, אתה יודע למה הוא לא שומר שבת? הוא יודע שצריך לשמור שבת. מה אומר לך? אני לא יכול לא לעשן בשבת. היה אצלי השבוע בן אדם מעשן בשבת. ניסיתי לשכנע אותו שלא יעשן בשבת. אומר לי הרב, אני לא מסוגל. הוא מסוגל או לא מסוגל? הוא לא מאמין בעצמו. הוא לא מאמין בעצמו. אם אתה לא מאמין בעצמך ולא יודע את הערך של עצמך, אחי, מה אתה שווה? הדבר הראשון שבעולם אתה צריך לדעת את הערך של עצמך, אבל במקביל לדעת שהכל מעט השם יתברך. זה לא שלך. אל תתגאה בזה. אל תבוא להגיד אני. תשתוק, זה לא שלך. תדע, יש לי, אחי. אני עכשיו מאמין שאני יכול למסור שיעור? אני מאמין, כן. אבל זה לא שלי. זה של השם יתברך. כשאני עכשיו, אח יקר שלי, מסתכל עליך בתור בן אדם, מתי אני יכול לאהוב אותך? מתי אני יכול להסתכל עליך באהבה וברוב חיבה? מתי אני יכול להסתכל על האישה שלי ולאהוב אותה? מתי אני יכול להסתכל על הילד שלי ולאהוב אותו? ואני מבקש מכם, הילדים שלכם, אתה יודע שבתי הסוהר מלאים ב-95% מהיושבים בבית הסוהר, זה אנשים שיש להם הפרעת קשב וריכוז. כמוני. אני יש לי הפרעת קשב וריכוז קשה מאוד. כן. בשיעורים אני מרוכז מקסימום, אבל גם בורח לי הרבה פעמים בשיעורים. אתה יודע למה, אחי? כי ילד עם הפרעת קשב וריכוז הוא ילד קצת בעייתי, קשה לו בלימודים. ויש הורים, ויש לי שתי בנות כאלה, ואני מזהיר אתכם, אל תלכו אחרי ההבל. יש הורים שכשהילד מביא ציונים טובים, מחבקים, מנשקים, אוהבים ושמחים. וכשהילד מביא ציונים חלשים, מזלזלים, פוגעים ומהירים לילדים. זה אבא שלא אוהב את הילד שלו. זה אבא שאוהב את הבן שלו אהבה שתלויה בדבר. זה אבא שאוהב את הבן שלו רק לפי שהוא רוקד לפי החליל שלו. אני לא רוצה שתאהבו את הילדים שלכם רק כשהם מצליחים. תאהב אותו גם שהוא נכשל. חס ושלום, שהוא לא ייקשה לעולם. אבל אם הוא נכשל, תהיה איתו, אחי. תאר לך שאני עכשיו בא אליך ואומר לך, ברוך השם הצלחתי, אתה מחבק אותי, כבוד הרב, מנשק אותי, איזה כיף שאתה מצליח. ויום אחד אם באתי אליך ואמרתי לך, חס ושלום, לא הצלחתי היום, אתה אומר לי, לך, לך מפה, כבוד הרב. זו אהבה? זה ואהבת לרעך כמוך? לא, אחי. אתה חייב לאהוב את אשתך כשהיא יפה והיא פחות יפה.
כשהיא מעצבנת ולא מעצבנת. יש ימים שהיא ברוך השם משבחת אותך, מעללת אותך, אוהבת אותך, ויש ימים שהיא השתבח שמולה, יוצאת עליך קצת. גם בימים האלה אנחנו צריכים לדעת לאהוב. גם בימים האלה... יש לכם השתבח שמולה. גם בימים האלה... גם בימים האלה, רבותיי היקרים, אדם צריך לדעת לאהוב, אדם צריך לדעת לפרגן, אדם צריך לדעת להסתכל על המעלות ולא להסתכל על החסרונות. כי בסופו של דבר, אם אתה רואה את החסרונות שבי, אתה לא תוכל לאהוב אותי. אם אתה רואה את המעלות שבי, אתה תוכל לאהוב אותי. אני רוצה בכמה נקודות, אחים יקרים שלי, להגיע איתכם לנקודה של איזה הוא עשיר השמח בחלקו. ועוד נקודה חשובה, איך מגיעים לאהבה. מה, איך מגיעים לאהבה שלא תלויה בדבר. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אל תענו לי מהר, שאלה לא פשוטה. אני רוצה שתשאל את עצמך את השאלה היום בלילה, בלילה כשאתה הולך לישון, שאל את עצמך את השאלה. האם אני אוהב את בורא עולם? אתם יודעים שכל אחד ואחד מכם חייב לאהוב את הקדוש ברוך הוא אהבת אמת, שנאמר ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. כל אחד ואחד מאיתנו חייב לאהוב את בורא עולם אהבת אמת. האם אתה אוהב את בורא עולם אהבה שתלויה בדבר? או שאתה אוהב אותו אהבה שלא תלויה בדבר. איך אני בוחן את זה, אחי? כשקשה לי. כשקשה. כל אחד ואחד בקושי שלו, בהבנות הרבים. אבל בעזרת השם, הקושי הזה יתהפך לטובה. כשלא הולך לך לפי התוכניות שלך, כשרצית משהו והשם יתברך החליט שלא, הנכדה שלי נפטרה לפני חצי שנה, אני בכיתי כמו תינוק, כדי שקדוש ברוך הוא ישאיר אותה. בכיתי כמו תינוק, 3 שעות צעקתי לקדוש ברוך הוא, קראתי את השמיים בצעקות, בצדקה, בשאגות, בצדקה תציל במוות. מה שחלמתי ולא חלמתי לעשות, צעקתי בנשמה שלי, כדי ב3 שעות שעשו להחייה וניסו להחזיר, להשאיר אותה בחיים, צעקתי להשם. והקדוש ברוך הוא החליט, נתן לי תשובה, שומע תפילה, אמר לי לא, אני לוקח את התינוקת, לוקח אותה לעולם שכולו טוב. באותו רגע בלוויה ידעתי שזה המבחן שלי. באותו רגע בלוויה, אני לא מאחל את זה לאף אחד, שלא תדעו בחיים שלכם כאלה דברים, שלא תתקרבו למקומות כאלה ולא תדעו, לא תשמעו גם סיפורים על דברים כאלה. אני מספר לכם את זה לתועלת. לקחת תינוקת קטנה, יפהפייה, ולשים אותה תחת רגבי האדמה, זה לא פשוט. זה לא פשוט, במיוחד שהיא הנכדה הראשונה שלי. ואני אמרתי בלוויה, ואני באמת, אני לא מתבייש לומר שאני אוהב. אני אמרתי לקדוש ברוך הוא באותו רגע, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך ברגע הקשה הזה, ברגע שאנחנו פה מלווים אותה בדרכה האחרונה, את התינוקת הזאת, אני אוהב אותך יותר ממה שאהבתי אותך כשהיא נולדה, התינוקת הזאת. כי נתת לי מתנה 1.5 חודשים. וזה, אחים יקרים שלי, מבחן בחיים, כשכואב לך, כשחסר לך לפעמים, כשלא הולך לך, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. גם מאחרי הצער, גם מאחרי הכאב, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני איתך. אני איתך. אני נמצא שם. אל תשכח לקדוש ברוך הוא את הרגעים הטובים כשקצת קשה לך. וזה, אחים יקרים שלי, בעיניי נחשב כבגידה. יש לי הרבה חברים בחיים. הרבה חברים זכיתי בחיים שלי. יש אחד שקשה לי לאהוב אותו. אני מאוד, מאוד קל לי לאהוב. אני יכול להגיד לכם שאני אוהב אתכם אהבת אמת. אני לא אומר את זה, אני לא מחניף לכם, כי עוד 0.5 שעה אני צריך לנסוע כבר לאשדוד. אני אומר לכם את זה, מה שיש לי בלב. קל לי לאהוב. יש אחד שקשה לי לאהוב אותו. אחד. אני אוהב אותו כי אני חייב לאהוב אותו. אבל אני צריך לעבוד קשה כדי לאהוב אותו. אתם יודעים מי זה הכי יקרים שלי? זה אחד שבוגד בי אחרי שעשיתי לו טובות. אחד שהייתי איתו, לימדתי אותו תורה, עשיתי איתו חסדים, ביקש על מני הלוואה, קיבל מני הלוואה, נתתי לו ועזרתי לו, והוא מתהפך עליי. הוא מתהפך עליי. אדם כזה, אני רוצה לאהוב אותו, אני חייב לאהוב אותו, אבל קשה לי מאוד לאהוב אותו. והקדוש ברוך הוא מבקש ממך, בן יקר שלי, זה אותה מידה שאדם חס ושלום, כשהקדוש ברוך הוא נותן לנו בלי הפסקה. והקדוש ברוך הוא נותן לנו בלי הפסקה. בוקר, צהריים וערב. בלי הפסקה, הקדוש ברוך הוא שופך עליך שפע אינסופי, מוריד לך דברים טובים. אתה יושב פה עכשיו בריא, ברוך השם, שתהיה בריא עד 120, עם חיוך על השפתיים,
נהנה מהחיים, אוכל גלידה טעימה, קסטה, טילון, אוכל ברוך השם, יהיה לכם פה שפע של אוכל כל היום, דברים טובים, נהנה מהחיים. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן ונותן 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 ונותן, ולפעמים הוא מחליט לא לתת. לפעמים הקדוש ברוך הוא אומר לך לא. אתה יודע, הוא שומע תפילה, הוא תמיד עונה. לפעמים כן, לפעמים לא. שומע תפילה תמיד. לפעמים הקדוש ברוך הוא אומר כן, לפעמים הוא אומר לא. אתה יודע לקבל את הכן, אתה לא יודע לקבל את הלא? למה? למה שאנחנו נהיה מכחס ושלום? איפה האהבה שלך לבורא עולם? אני אומר לכם, אחים יקרים שלי, אדם צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא אהבת נצח. אהבת אמת. כמו שהוא אוהב אותך אהבת אמת, אתה צריך לאהוב אותו אהבת אמת. איך אני יכול לאהוב את הקדוש ברוך הוא כשקשה לי? איך אני יכול לאהוב את הקדוש ברוך הוא כשמר לי? איך אני יכול לאהוב את הקדוש ברוך הוא כשחסר לי? אני מתגעגע אליה. הבת שלי חוזרת הביתה, יש לי שתי בנות שהתחתנו. אחת שתהיה בריאה עם הנכד, שיהיה בריא, ואחת עם הנכדה שנפטרה באבונות הרבים. שניהם באות לבקר אותי, זאת באה בידיים מלאות וזו באה בידיים ריקות. זה כואב, זה כואב. אבל אני עומד פה ואומר לכם, אחים יקרים, אני לא אשכח לקדוש ברוך הוא את הטוב גם כשהוא אמר לי לא. אני לא אשכח לבורא עולם את כל החסדים שהוא עשה איתי והוא עושה עם כל העולם כולו, גם כשלפעמים הוא עושה איתי ההפך, קצת קשיים, קצת דברים לא, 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 לא הכי טובים, אני לא שוכח לו את זה. אם אני עזרתי לך במשהו, אם אני עשיתי לך משהו טוב אחי ועכשיו עשיתי טעות, מה אתה מוחק אותי? יש לי תלמידים שבגלל שלא באתי לאירוע שלהם, מחקו אותי. מחקו אותי, עכשיו אני לא יכול להגיע לאירועים, לא בגלל שאני לא רוצה, אני משתדל מאוד, אני כל יום יוצא להרצאות, בשבע יש לי הרצאה, שיעורים, משבע עד 12 בלילה, איך אני אבוא לאירוע? אז אם יש לי חופש באמצע הפסקה, אני בא, אני קופץ. לפעמים אני יוצא בצהריים, בשעה 6:30, 7, חוזר ב-12 בלילה הביתה, אני לא יכול להגיע לאירוע, אני צריך לבטל שיעור בשביל זה. והוא כועס עליי. אחי, אתה בחיים שלו לא היה חבר שלי. כל הכבוד. בסדר נשמה, לא הגעתי, לא הגעתי, לא הגעתי, תבוא אליי, תגיד לי כבוד הרב, לא הגעת, למה לא הגעת? אני אסביר לך נשמה, אני משתדל לבוא לאירועים של כולם, אני באמת מכבד, קצת קו זכות, אתה יודע מה? בדיוק, זה מה שאני אומר, מתי אני יכול להגיד לך, צדיק שלי, מתי אני יכול להגיד לך שאתה אוהב אותי באמת? מתי אני יכול להגיד לך שאתה אוהב אותי? אני אתן לכם דוגמה. בעיניי חבר, על זה גדלתי בשכונת התקווה. בשכונת התקווה אני למדתי דבר אחד מאוד פשוט. למדתי דבר שאני לוקח אותו איתי כל החיים. חבר זה בלב הנפש לנצח, אחי. לא משחקים עם חברות. אני ואתה חברים, גם כשאתה תצטרך אותי באיזה מקום שלא תהיה, אני אהיה שם בשבילך, וכשאני אצטרך אותך, אתה תהיה שם בשבילי. אתה יודע מתי חבר טוב נמדד בעיניי כחבר? בשעת צרה, נכון, אבל יש עוד נקודה אחת. יש עוד נקודה אחת. אני, אחי יקר שלי, ככה אני. אם אתה חבר שלי, אם אתה חבר שלי, אחי, ואני אראה אותך חס ושלום יום אחד שעשית טעות, חס ושלום, שלא תעשו טעות בחיים שלכם. אבל יום אחד ראיתי שעשית טעות, אני אעמוד מאחריך גם בטעות הזאת. אני אעמוד מאחריך בטעות הזאת, והרבה פעמים באים מלכלכים אצלי, על מישהו שהוא חבר שלי, אני אומר לו, עצור נשמה. אל תפתח את הפה שלך, הוא חבר שלי. אל תזלזל בכבוד שלו, הוא חבר שלי. אני אגן עליך גם אם מישהו ילכלך עליך. גם אם מישהו יגיד עליך משפט לא במקום, אני אגן עליך. כי אני מכיר אותך, כי אני חבר שלך. כי אני ואתה אחים, אחים ביחד, אחים בדם. אתה יודע מה זה אחים? אנחנו כל עם ישראל אחים. אני השם, הוא אבא שלנו וכולנו אחים. אני אגן על הכבוד שלך. גם כשעשית טעות אני אגן על הכבוד שלך. זה מבחן של חברות אמיתית, זה אהבה אמיתית. גם כשתראה אותי חס ושלום עושה טעות, לא הצלחתי להגיע לאירוע, אני מצפה ממך שאתה תגיד, הרב ניסה, הרב השתדל, לא הצליח, אני נודן אותו לקו זכות, ומי שדן את חברו לקו זכות, הקדוש ברוך הוא דן אותו לקו זכות. העיניים שלך טובות או רעות, אחי? העיניים שלך טובות, אתה רואה טוב או רואה רע? ועל זה אמר שלמה המלך, טובה עינו יבורך. אתה רוצה להיות בן אדם עשיר? בוא נלמד מה זה עשיר. עשיר זה אחד שמסתכל על מה שיש לו ושמח בחלקו. נשמה טהורה שלי, הבגדים שיש לך עכשיו על הגוף,
הבריאות שלך, העיניים שלך שרואות אותי עכשיו, האוזניים שלך ששומעות אותי עכשיו, הרגליים והידיים שלך שבריאות, הגלידה שאכלת, הטעימה שאכלת, הטילון הזה שאכלת, ברוך השם, האישה שמחכה לך בבית, הילדים שלך שיהיו בריאים, זה, אתה עשיר או לא עשיר? אתה מולטי מיליונר, מולטי מיליונר. באבונות הרבים יש אנשים שאישה, אישה שלהם חס ושלום חולה. אתה יודע מה זה אישה חולה באבונות הרבים? אני מלווה אנשים כאלה מאות ואלפים, מאות ואלפים, שתהיו בריאים, שלא, שהאישה שלכם תהיה בריאה עד 120. עיקר, אמן, עיקרו של בית, עיקרו של בית, אישה לא מתפקדת, מי תפקד בבית? אישה זה העיקר של הבית. ובעבונות הרבים היא לא מרגישה טוב, רצה לטיפולים, רצה לפה, רצה לשם, איזה חיים. ברוך השם, אני מודה לבורא עולם שהאישה שלי בריאה, רצה, מתפקדת, עושה הכל, מנהלת את הבית ביד רמה. זה לא להודות להשם, אני לא עשיר. אתה יודע מה זה, מתי אני אוהב אותך אהבת אמת? לא כשאני מקבל ממך דברים. כשאני נותן לך, אבל זה עדיין לא מספיק. זה לא מספיק, צריך עוד נקודה אחת. עוד נקודה אחת. רק אז אתה תאהב אותי אהבת אמת. כשאתה תחפש בי יהלומים, כשאני מחפש בך יהלומים, כשאני מחפש בך דברים טובים, כשאני רואה בך את המעלות שלך ולא, ומתעלם מהחסרונות שלך, אני יכול לאהוב אותך אהבת אמת. כשאני רואה את החוכמה שלך, את העיניים הטובות שלך, שאתה יושב עכשיו בשיעור ומקשיב בצורה כל כך יפה, מקשיב בצורה כל כך יפה, ומבין ולומד ומשכיל וחכם וטוב, אני מסתכל עליך ואומר, ישראל אשר בך אתפאר, אני אוהב אותך אהבת אמת, כי אני רואה בך את המעלות שלך. אתה יודע, אני ברוך השם זכיתי לעבוד עם חילונים, עם אנשים שלא כל כך דתיים, ואני משתדל לקרב אותם לאבינו שבשמיים, ואני אומר לכם, אחים יקרים, הדרך היחידה להגיע להם ללב, הדרך היחידה שאני יכול להשפיע על בן אדם. אתם יודעים שאני אחרי השיעור שלי, ביום שלישי יש לי שיעור קבוע, שהוא עבר לפתח תקווה. הרבה אנשים לא דתיים באים. וכל מי שמבקש ממני חיבוק, וגם לא מבקש ממני חיבוק, אני מחבק אותו. אתם יודעים כמה אנשים, בגלל שחיבקתי אותם, שתחילו לשמור שבת. הוא אמר לי, הרב, חיבקת אותי, הרגשתי שאתה אוהב אותי באמת. הרגשתי שאני רוצה לשמור שבת, לשמוע בקולך, כי אתה באמת אוהב אותי בלי אינטרס. אם אני אגיד לך, אני אוהב אותך בגלל שאתה מקיים מצוות, ואם לא תקיים מצוות אני לא אוהב אותך, אתה לא תרצה לקיים מצוות. אבל אם אני אגיד לך, יהודי יקר, שאני אוהב אותך אהבת אמת, אני אוהב אותך באש ובמים, אני אוהב אותך גם כשאתה טוב, גם כשאתה פחות טוב, אני איתך, אני אעזור לך. ככה אתה יכול לעזור לבני אדם, אחים יקרים שלי. היום הדרך של חינוך זה לא לרדת על הילד. זה דרך נכונה לרדת על הילד? להגיד לו, אתה בנדיט, אתה חוליגן, אתה עושה בלגן, אתה ילד רע, הוא יהיה יותר גרוע. מה הדרך היחידה לעזור לילד שלי היום? זה להרים אותו, לעודד אותו, אתה ילד צדיק. יש לי 5 בנות שיהיו בריאות, אני כל הזמן אומר להם, כל הזמן, כשאני רוצה שהם יתלבשו יותר בצניעות, או יעשו מעשים יותר טובים. אני אומר להם בצורה הכי פשוטה, את ילדה צדיקה, זה לא מתאים לך. את ילדה תאורה, זה לא מתאים לכם. אתם בחורים, אתם בישיבה צדיקים שלי, אבל בעזרת השם, אתם יכולים להיות תלמידי חכמים גדולים. אתם יכולים להיות תלמידי חכמים ענקיים, גדולים בישראל. אני לא צוחק איתך, אחי, שאני אומר לך שאתה יכול להיות גדול בישראל. גם אתה, כולכם ללא יוצא מן הכלל. אני אגיד לכם משפט, רבותי יקרים, שאני באמת מאמין בו באמונה שלמה. אל תתווכחו איתי, יש מקרים שאני מרשה להתווכח איתי, עכשיו אני לא מרשה לכם להתווכח איתי. בזה אני לא מרשה לכם להתווכח איתי. כל אחד מכם, ללא יוצא מן הכלל, כל אחד ששומע אותי פה, יכול להיות רב גדול בישראל, גדול בתורה וביראת שמיים טהורה. ללא יוצא מן הכלל. ללא יוצא מן הכלל. יש שני דברים שצריכים כדי שתצליח בחיים שלך. שני דברים אתה צריך. יש די נכון שלושה דברים, סליחה. שלושה דברים. סייעתא דשמיא יש לך, רבי דוד. השם איתך, מותק שלי. נאמר עליך הפסוק, ויהי דוד לכל דרכיו, משכיל, והשם עמו. אז עליך נאמר את זה, מה אתה רוצה, ג'ונם? ברוך השם, מה אתה דואג? השם איתך, השם איתכם, צדיקים שלי, סייעתא דשמיא יש לכם גם ככה. בכל גוונה, בכל מקרה, יש לך סייעתא דשמיא. יש שני דברים, רבותי היקרים, שאנחנו בבעיה איתם, שאנחנו פשוט מאוד לא מבינים מספיק. אנחנו לא מאמינים מספיק בבורא עולם, ולא מאמינים מספיק בעצמנו, ואין לנו כוח רצון מספיק חזק כדי לגדול. תקשיב טוב.
מרן רבנו עובדיה יוסף, פאר הדור והדרו, בגיל 12 צייר חותמת, בגיל 12 הוא צייר חותמת, הראשון לציון עובדיה יוסף, השם ישמרהו ויחייהו. ילד בגיל 12 ידע שהוא הולך להיות הרב הראשי לישראל, הוא הולך להיות פאר הדור והדרו. מרן רבנו עובדיה יוסף ידע שהוא גדול הדור? ידע. הוא האמין שהוא יכול להיות גדול הדור? האמין. הוא ידע שהוא יכול להצליח בחיים שלו? הוא ידע. הוא האמין בקדוש ברוך הוא, הוא האמין בעצמו, והיה לו כוח רצון מטורף. שלושת הדברים האלה עשו אותו מרן רבנו עובדיה יוסף. רוב האנשים לצערי הרב, רוב האנשים, כולל אני, לא שאני יותר טוב, אני גם באותה מידה כמוכם, לא מאמינים ביכולות שלהם. אני אשאל אתכם שאלה פשוטה, תגיד לי, איך הזיכרון שלך? מה רוב האנשים אומרים? חלש. אה? השם ירחם. חלש, אני שיעור של שנה שעברה לא זוכר השנה, שיעור של שבוע שעבר אני לא זוכר היום, שיעור של אתמול אני לא זוכר היום. יש לי תלמידים, הוא אומר לי, אמרתי לו, אני בכולל שלי משתדל לדחוף אותם שילכו לרב, אני אבחן ברבנות. הוא אומר לי, הרב, אני לא יכול להיבחן, אני לא זוכר כלום, אני אלמד היום 10 פעמים, מחר אני לא אזכור כלום. אמרתי לו, עכשיו הוא במקרה, הוא זמר. הוא יודע שירים של קלטום, מלפני 40, לפני 60 שנה, הוא יודע בעל פה, בערבית, שיר ארוך של קלטום. קלטום זה שיר של 1.5 שעות. הוא יודע את כל השיר בערבית, הוא יודע את כל השיר בערבית, בישר והפוך, הוא יודע שירים של זמרים מלפני פריד אלטרש ועבד אלוהאב ובמצרים, בערבית, בעל פה, וההלכה שלמדתי אותו אתמול הוא לא יודע. יש לו זיכרון או אין לו זיכרון? יש לו זיכרון פנומנלי. פנומנלי, אחי. רק כשזה מגיע לתורה, מה יצרה אומר לו? אתה חלש, אתה לא מספיק טוב, אתה לא יכול להיות תלמיד חכם, אתה לא יכול להיות גדול הדור, אתה לא יכול להיות ככה, אתה לא יכול להיות ככה. יצר הרע, לצערנו הרב, יצר הרע מבלבל את הבן אדם.